שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים האחרונים ראינו זוגות של משפטים שקשורים לבסיס ומימד. הפעם אנחנו נדבר על בסיס ומימד של תת-מרחב של V. בואו נצא לדרך. תחילה כהרגלנו, נזכרים בהגדרה, יש לנו קבוצה B שהיא בסיס עם היא בלתי תלויה לינארית ופורסת. את V. מספר האיברים ב-B זה המימד שמסומן D עם V. הפעם אנחנו רוצים להיזכר שוב במשפט ההחלפה, זה מה שאנחנו נצטרך במקרה הזה. יש לי V מרחב וקטורי מעל שדה F, מספר האיברים בכל קבוצה פורסת את V. גדול או שווה, מספר האיברים בכל קבוצה בלתי תלויה ליניארית. עכשיו אנחנו נדון בבסיס ומימד לתת מרחב של V. אז בואו נראה את המשפט. יש לי V מרחב וקטורי מעל שדה F, ונסמן את המימד שלו ב-N. יש לי W מוכל ב-V תת מרחב וקטורי. זכרו, תת מרחב הוא מרחב בפני עצמו, ולכן תיאוריה שאנחנו יודעים על מרחב וקטורי נכונה גם לתת מרחב. עכשיו, אני יודעת אבל ש-W מוכל ב-V. בואו נראה מה זה אומר לי. דבר ראשון, המימד של w תמיד יהיה קטן או שווה מהמימד של v. אם אני כבר יודעת שהמימד של v הוא n, המימד של w חייב להיות קטן או שווה מהמימד של v. והנה מה סעיף ב' אומר. המימד של w שווה ל-v, כלומר, בקטן שווה נקבל שוויון, אם ורק אם w הוא המרחב כולו. כלומר, למרחב ממימד n לא קיים תת-מרחב, שגם הוא ממימדם. אם מצאתי תת מרחב כזה, זה בעצם המרחב כולו. הוא נוכיח את המשפטים. סעיף א', אני לוקחת את b להיות w1, w2, wk, שיהיה בסיס של w. מאחר ולקחתי בסיס, כלומר קבוצה בלתי תלויה לינארית, ופורסת את w, אני יודעת שהמימד של w הוא k, כי במי שבחרתי להיות בסיס, יש לי K וקטורים. אני יודעת ש-W מוכל ב-V, תת מרחב, לכן B קבוצה בלתי תלויה לינארית ב-V. אם היא בלתי תלויה לינארית ב-W, ו-W חי בתוך V, אז B בלתי תלויה לינארית גם בתוך V. רגע, המימד של V הוא N, ואנחנו כבר יודעים של-V יש איזושהי קבוצה פורסת עם N וקטורים, כי המימד הוא N. ולכן אין ברירה. לפי משפט ההחלפה, חייב להתקיים שהמימד של w שהוא k קטן או שווה מהמימד של v שהוא n. אם לי יש קבוצה בסיס, קבוצה בלתי תלויה עם k ויש לי קבוצה פורסת עם n, אין ברירה. k קטן או שווה מ-n. עכשיו אנחנו רוצים להוכיח שאם המימד של w שווה למימד של v ושווה ל-n, כי כבר קבענו שהמימד של v הוא n, אנחנו רוצים להראות שזה קורה אם ורק אם w חייב להיות שווה לכל v. אז בכיוון הראשון, אני יודעת ששני המימדים שווים, יש לי שוויון מימדים. מה אני צריכה להוכיח? שוויון מרחבים. אז שוב, אני יודעת שהמימד של w הפעם הוא n, ולכן b, שהוא בסיס של w, יהיו בו n וקטורים. w1, w2, ה-w, n. בואו נראה מה אנחנו לומדים מזה. יש לי קבוצה של n וקטורים, שהיא בלתי תלויה לינארית, עם n וקטורים ב-v, שמימדו n. שימו לב, הקבוצה היא בסיס של w, אבל w מוכל ב-v. אז אם הקבוצה בלתי תלויה ב-W, היא גם בלתי תלויה ב-V. אבל רגע, המימד של V הוא N. כל N בלתי תלויים הם בסיס. ולכן, B הוא בעצם בסיס של V. אבל B הוא גם בסיס של W. אז אם הוא בסיס של V והוא גם בסיס של W, אין לנו ברירה. V ו-W זה אותו מרחב בדיוק, יש להם את אותו בסיס. עכשיו אני יודעת ש-W שווה ל-V, יש לי שוויון מרחבים. זה כמובן הרבה יותר חזק, אז אני צריכה עכשיו להוכיח שוויון מימדים, אבל זה ברור. אם זה אותו מרחב, ברור שזה אותו מימד, ולכן סיימנו את ההוכחה. שוב, אותו מרחב גורר אותו מימד, אותו מימד לא בהכרח גורר אותו מרחב. המימדים שווים. מובילים לזה שהמרחבים שווים? ממש לא. אבל זה בהחלט עוזר. אם אני יודעת שיש לי הכלה בשוויון מימדים, לא לשכוח W, תת מרחב של V, W מוכל ב-V, ואותו מימד, עכשיו אני יכולה להגיד שזה אותו מרחב. למשל, קחו את U להיות הספן של 1,0 ואת W להיות הספן של 0,1. שניהם נפרסים על ידי וקטור אחד שונה מ-0 שהוא בלתי תלול, ולכן שניהם ממימד אחד, אותו מימד. אז איך זה שזה לא אותו מרחב? מה פתאום U שונה מ-W? כי אין לי הכלה. U לא מוכל ב-W, W לא מוכל ב-U. אין הכלה? לא מספיק. שוויון מימדים והכלה? זה מספיק. הנה תסתכלו פה. אני לוקחת את U להיות הספן של 1, 2 ו-7, 4. רגע, יש לי שניים בלתי תלויים ב-R2, לכן המימד של U הוא 2, אבל גם המימד של R2 הוא 2. זהו, אין ברירה. U מוכל ב-R2 מאותו מימד, U חייב להיות שווה ל-R2. זה מה שאמר לנו המשפט. החלה ושוויון מימדים גורר שוויון מרחבים. הנה דוגמה ראשונה. אני מחפשת בסיס ומימד למרחב W של המטריצות הממשיות, 2 על 2 עם מקבע 0. זה תת מרחב של R2-2, של המטריצות 2 על 2, שהמימד שלו הוא 4. לכן אנחנו נקבל שהמימד קטן ממש מ-4. איך אני יודעת שזה זה קטן או שווה ל-4, אבל ברור לנו ש-W זה לא כל המרחב. לא כל המטריצות יש להן מקבע 0. ולכן w לא יכול להיות כל המרחב. אם הוא לא יכול להיות כל המרחב, המימד חייב לצאת קטן ממש מ-4. מה הוא יוצא? בואו נבדוק. אז נמצא קבוצה פורסת על ידי הוצאת סקלרים. הנה איבר כללי, a, b, c מינוס a, למה מינוס a? כדי לקבל שהיקבע, a ועוד מינוס a באמת יוצא 0. עכשיו, נוציא סקלרים החוצה, קיבלתי שלושה פורסים. נשים במטריצה ונדרג. 1, 0, 0 מינוס 1 בשורה הראשונה, 0, 1, 0, 0 0 בשורה השנייה, 0, 0, 1, 0, 0 בשורה השלישית. רגע, המטריצה כבר מדורגת. קיבלנו מטריצה מדורגת, ולכן שלושת הפורסים בלתי תלויים לינארית. לא התאפסה אף שורה. והם בסיס ל-W. ולכן, המימד של W הוא 3, ואכן, כפי שציפינו, יוצא קטן ממש מארבע. הנה עוד דוגמה. U זה המרחב הוקטורי הבא. הוא oh, הספן, המרחב הנפרס, על ידי כל הפולינומים האלה. בואו נראה כמה יש פה. 1, 2, 3, 4, 5, 6 פולינומים בתוך הקבוצה. דבר ראשון אני רוצה לדעת, האם ייתכן שהמימד של U הוא 6? נכון, יו נפרס על ידי שישה פולינומים. למה שלא יצא לי מימד 6? אולי הם גם בלתי תלויים, ואז הם בסיס, והמימד יוצא 6. אבל רגע, אמנם יש לי פה שישה פולינומים, אבל אם תסתכלו, הפולינומים הם מעלה לכל היותר 3. מעלה ראשונה, מעלה שנייה, מעלה שלישית, מעלה שלישית, מעלה שלישית ומעלה שנייה. אין פה יותר ממעלה 3. מה זה אומר? זה אומר ש-U מוכל ב-R3X. רגע, ומה המימד של R3X? המימד של R3X הוא 4, ולכן המימד של U חייב להיות קטן או שווה ל-4. יש לי שישה פורסים, אבל המימד לא יכול לצאת יותר מ-4. למה? כי U מוכל הוא תת-מרחב של מרחב ממימד 4. עכשיו אני רוצה לדעת אם כך, אז אולי u בכלל שווה ל-r3x, אולי u זה כל המרחב r3x? מעניין. לפי סעיף ב' שראינו, כל מה שאני צריכה להראות זה שהמימד של u זהה למימד של המרחב כולו, ואז הוא יהיה שווה למרחב כולו. יש לי הכלה, אם יהיה לי שוויון מימדים, יש לי שוויון מרחבים, ולכן כל שנותר לי לעשות זה לבדוק מה המימד של u. איך עושים את זה? כל מה שאני צריכה לעשות זה לבדוק תלות. הנה, הפולינומים, נשים את המקדמים במטריצה ונדרג. זו מטריצת המקדמים, אני אראה לכם את הראשון והשני. מינוס 1 ועוד x זה מינוס 1, 1, 0x בריבוע ועוד 0x בשלישית. 1 ועוד 3x ועוד x בריבוע זה 1, 3, 1 ו-0x בשלישית, וכן הלאה. נדרג את המטריצה, אני כבר עשיתי את זה, והנה מה יוצא? אוקיי, mm, okay. שימו לב מה קיבלתי. יש לי פה מטריצה מדורגת, רק שלוש שורות שונות מ-0. קיבלנו שהמימד של U שווה ל-3, וזה קטן ממש מהמימד של המרחב כולו, ולכן U לא שווה למרחב כולו, הוא תת מרחב ממש של R3. ודוגמה שלישית ואחרונה, נתונים שני תתי מרחבים של r4. u שזה הספן של 1, 1, מינוס 1, 2, 3, 4, 5, מינוס 1, 0, 1, 8, מינוס 7, ו-w זה הספן של 1, 0, 0, 0, 0, 1, 2, 1. אנחנו יודעים ש-u ו-w מוכלים ב-u ועוד w, כלומר u ו-w הם שני תתי מרחבים של u ועוד w. אנחנו יודעים אם כך שכל חמשת הוקטורים האלה, הראשון מפה, השני, השלישי, הרביעי, החמישי, כל החמישה נמצאים במרחב U ועוד W. אני רוצה לדעת אם כך, האם ייתכן שהמימד של U ועוד W יהיה חמש. הנה חמישה וקטורים. שנמצאים בוודאות ב-U ועוד W, כי אם הם ב-U והם הם ב-W, אז הם בהחלט בסכום. אני רוצה לדעת, אולי המימד של U ועוד W יהיה שווה ל-5. מה אתם חושבים? יש לי חמישה פורסים. התשובה היא לא. למה? אהה, אמנם U ו-W מוכלים ב-U ועוד W, יש לזה איזה סיכוי להיות 5, אבל לא לשכוח, ש-U ו-W הוא תת מרחב של R4, ואם הוא תת מרחב של R4, המימד שלו לא יכול להיות יותר מ-4. אהה, אתה רוצה לדעת איך נמצא מימד ל-U ו-W, גם אני רוצה לדעת, ולכן על זה אנחנו נדבר בשיעורים הבאים. בינתיים, תודה רבה לכם.